שלום לכם. מה שאנחנו עושים כאן היום גדול יותר מהפגנה נגד הממשלה, גדול יותר מהפגנה נגד ההפיכה המשטרית. מה שאנחנו עושים כאן היום זה להישבע אמונים למדינת ישראל. לאהוב את המדינה זה לא רק להתרגש בטקס המשואות, וזה לא רק לשים את הדגל על האוטו ביום העצמאות. לאהוב את המדינה זה להתייצב ביום פקודה כדי להגן עליה מפני מבקשי נפשה, וזה מה שאנחנו עושים היום. הממשלה המסוכנת בתולדות המדינה חשבה שאף אחד לא יעצור אותה, אבל אז היא נתקלה במכשול בלתי צפוי. היא נתקלה בכם. בנחישות שלכם, בפטריוטיות שלכם, בזה שהחלטתם שלא תעמדו מן הצד. הממשלה לא קראה נכון את המפה. זה לא נכון שאנשים צעירים הם אדישים. זה לא נכון שלהפגנות אין השפעה. זה לא נכון שהליכודניקים לא מקשיבים לנו. זה לא נכון שאנשים לא מבינים מה הממשלה מנסה לעשות. אנחנו מבינים, הם רוצים למחוק את הדמוקרטיה, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. כשההפגנות התחילו, אנשים אמרו אחד לשני שאף אחד לא יצא מהבית בגלל סעיפים משפטיים שאף אחד לא מבין. אף אחד לא יצא מהבית בגלל הוועדה למינוי שופטים, או בגלל מושגים כמו פסקת ההתגברות ועילת הסבירות. על זה הממשלה בנתה, על זה שזה מסובך ומבלבל ולאף אחד לא אכפת. היא חשבה שכמו תמיד היא תבלבל את הציבור דרך השופרות שלה וכלי התקשורת שלה, ועד שזה יקרה כבר לא נבין וזה יהיה מאחורינו. אלא שאז יתברר, כמו תמיד, כמו תמיד, שהישראלים לא מטומטמים. אנחנו פה כי למרות נסח העשן הבנו בדיוק מה הם מנסים לעשות. הבנו שזה לא תיקון טכני, אלא ניסיון לדרוס את הדמוקרטיה הישראלית. הממשלה הזאת דוחפת חוקים שהם לא רק נגד המערכת המשפטית, הם נגד כל מה שמדינת ישראל מייצגת. הם נגד הערכים הכי בסיסיים של מגילת העצמאות, נגד עצם הרעיון שאנחנו עם אחד. הממשלה הזו היא לא ציונית והיא לא פטריוטית. אתה לא ציוני אם אתה שולח ילדים של אחרים להילחם, אבל דואג שהילדים שלך לא יתגייסו. אתה לא פטריוט אם אתה אחראי על שלטון החוק, אבל בעצמך לא מקיים את החוק. אתה לא אוהב את המדינה אם אתה מזלזל ברוב האזרחים שחיים בה. מה שקורה פה היום זה שאנחנו בוחרים להיאבק על דמותה של המדינה. אנחנו בוחרים במעורבות על פני אדישות, בוחרים בתקווה על פני הייאוש, בוחרים באהבת ישראל במקום בציניות של פוליטיקאים, בוחרים בעתיד של הילדים שלנו. אנחנו פה כי אנחנו מאמינים במדינת ישראל. אנחנו מאמינים שאין לנו קיום אם ישראל לא תהיה דמוקרטיה ליברלית חזקה. אנחנו מאמינים בטוב משותף, אפילו אם הממשלה מנסה לפלג בינינו. אנחנו מאמינים שהזכויות הבסיסיות שלנו הם לא משהו שהממשלה נתנה לנו, ובטח לא משהו שהממשלה יכולה לקחת מאיתנו.
כי הבנו שאם נוותר עכשיו כל מה שקדוש בעינינו יימחק. עשינו את הדבר האחרון שהם חשבו שנעשה. הורדנו את הדגל מהבוידם, שמנו אותו על הכתפיים והלכנו להילחם על המדינה שלנו. זה נכון פה בהרצליה, ברחוב קפלן בתל אביב, במרכז חורב בחיפה, ברחבת העירייה באשדוד, במשכן למוניות הבמה בבאר שבע, בכיכר הדקל בבית שמש, בכיכר איתן באפרת, בגוש עציון, מול בית הנשיא בירושלים, בכיכר התותח בראשון לציון, פה בהרצליה. אלה לא רק הפגנות נגד הממשלה, זה המפגן הכי גדול בתולדות המדינה של אהבת ישראל. הממשלה אומרת לנו ניצחנו בבחירות, אף אחד לא טוען אחרת. אבל זה שניצחתם בבחירות לא אומר שהכל מותר לכם. זה שיש לכם רוב של 0.5% לא אומר שמותר לכם להדיר נשים מתפקידים בכירים, לא אומר שתכתיבו לנו מה מותר לנו ומה אסור לנו לאכול בפסח, לא אומר שמותר לעשות פוגרומים בחווארה, וזה בטח לא אומר שהם יכולים למחוק את בית המשפט העליון של מדינת ישראל. כל ההיסטוריה הישראלית, כל ההיסטוריה של המחאות בעולם אומרת רק דבר אחד: מי שלא מוותר ינצח. מי שנחוש ינצח. מי שלא מתייאש לעולם ינצח. זה לא יהיה פשוט, זה לא יהיה קצר, אבל אנחנו נלחמים על הדבר הכי חשוב בעולם. אנחנו נלחמים על העתיד של הילדים שלנו. אנחנו לא נוותר על המדינה שלנו, אנחנו לא נוותר על הילדים שלנו, אנחנו לא נוותר עד שננצח. תודה רבה הרצליה.